אחרי שהעליתי את התמונה, אני יכול לשלוט קצת בגודל שלה. זה לא, היא גדולה מדי כרגע. אז אחת האפשרויות זה להכניס אותה לתוך מין, מה שנקרא סם. כותבים את זה ככה. בוא נראה איך זה נראה. מין מסגרת כזאת קטנה שאפשר גם להוסיף לה כיתוב. זה מאוד שימושי הרבה פעמים. בוא נשמור את זה רגע. בוא כרגע דווקא נערוך את כל הדף. זה עריכה פה. ונעתיק פה את התמונה לעוד פסקה אחרת. פה אני יכול להוסיף גם כיתוב נגיד. נגיד זו סתם תמונה. בוא נראה איך זה נראה. תוגה מקדימה. עשיתי את זה בכותרת הזאת. הנה, זו סתם תמונה. אתם רואים, יש כבר שני מופעים של אותה תמונה, אבל העליתי אותה פעם אחת. אני יכול לעשות את זה מכל דף עכשיו. בוא נשמור את זה. אני יכול, בלי להכניס אותה למסגרת, סתם לקבוע את את הגודל שלה. אז נגיד, לא נעשה את הסם בזה, אפשר לכתוב פשוט כמה פיקסלים היא תהיה. נעשה אותה נגיד 300 פיקסל, פשוט כושבים 300 PX. נראה איך זה נראה. הנה, זה פשוט בגודל הזה. בוא נעשה שתיים כאלה, או כמה כאלה בגדלים שונים. אז את זאת נעשה בגודל של 200, ואת זאת בגודל של 100. וכבר בלי לבדוק נשמור את זה, נראה איך זה נראה. בגדלים שונים.